נצטרך, לחלקנו יש ביטוח סיעודי, אבל חברות הביטוח לא מתות על לשלם את הפוליסות האלה, ובשביל זה אני מארח כאן לרעיון פרטי את עורך הדין אייל פייפר, מומחה לתביעות סיעוד. שלום עליך. שלום, שלום. הם לא רוצים לשלם, נכון? בגדול. לא אוהבים לשלם. אף חברת ביטוח לא אוהבת להוציא כסף מהכיס. חבל. למה חבל? כי אתה יודע, כשאני עושה ביטוח אני מצפה שביום פקודה יגידו לי תודה. מה שנגיד לצופים שלנו, מה שמאוד חשוב להגיד, זה שחברת ביטוח היא עסק כלכלי. איפה שהיא יכולה לא לשלם, היא תעשה את זה באהבה. בייחוד ובייחוד שהפוליסות הן פוליסות קשות. מה זה אומר פוליסות קשות? יש את מבחן הפעולות. כדי להגיע למקרה סיעודי הוא צריך לא לבצע 2 מ-6, 3 מ-6, אבל איך מחשיבים פעולה שהוא לא יכול לבצע? כן. אומר החוק 50% ומעלה מחוסר היכולת שלו לבצע פעולה. ופה אנחנו כבר מתחילים להגיע להשפלות, נכון? למה השפלות? כי אנשים שבאים ועושים להם את המבחנים האלה, את המבדקים האלה, מרגישים מושפלים. בסדר, זה עניין סובייקטיבי. הם מרגישים מושפלים כי חברת הביטוח תעשה כל מה שהיא יכולה כדי לא לשלם. ולצורך העניין אני אתן לך דוגמה. מגיע בן אדם שקשה לו להתלבש, אז מתחילים לבדוק אותו מהראש עד הרגליים. ופה יש לחברת הביטוח, אני אתן לך דוגמה, אם יש לבן אדם בעיה בכתף רק אחת ולא בכתף השנייה, אז בחלק העליון שלו הוא יכול לבצע את רוב הפעולות. ואז מחפשים את החלק התחתון כדי לא לשלם לו כסף. שזה מבאס. תמיד זה מבאס. אבל אני תמיד אומר ללקוחות, אחת השאלות שאני אוהב לשאול אותם, איך אני יכול לשמח אותם. ותמיד יש אור מול חברת הביטוח להוציא ממנה כסף. למשל, הגיע לי איזשהו מקרה של לקוח שחברת הביטוח קבע שהוא לא עונה על הגדרות הסיעודי. דבר ראשון, זו הייתה אישה שסובלת מהשמנה. המשקל שלה היה 100 והגובה שלה היה 1.60 מטר והיא שוקלת 110 קילו. כן. איך שאומרים את זה, זה נשמע רע. אבל כשהגיע הבודק לבית, איך אומרים, לא הציגו את המסמכים כמו שצריך, זה דבר ראשון. לא עשו את ההכנה הטובה לבדיקה, זה דבר שני. ולא הפעילו לחץ על חברת הביטוח שתשלם את התביעה. וכל הדברים האלה מובילים אותנו בין מצב שהלקוח יקבל כסף, לבין מצב שהלקוח לא יקבל כסף. הכסף שמתקבל הוא חייב ללכת לסיעוד, נכון? הוא לא... לא, מה פתאום? לא? אנחנו לא מדברים על ביטוח לאומי, אנחנו מדברים על חברות ביטוח. אוקיי. בחברות ביטוח יש בפוליסה מה שנקרא סעיף פיצוי. once הכרנו בך כמקרה סיעוד, לפי הגדרות הפוליסה ניתן את הכסף לקשיש או לנכה. כמה מהאנשים מעמידים פנים או משדרגים את הפגיעה שלהם כדי לקבל את הכסף? זה כי... חלק קטן מזערי. נכון? אז למה כל המבחנים הכל כך קשים האלה? כי הרי הבן אדם לא רוצה להצטייר כסיעודי, זה דבר שפוגע בתחושה העצמית של בן אדם, לא? ברור, קודם כל הרבה מאוד משפחות לא אוהבות להגיש את התביעות הסיעוד, זה עושה להם רע מאוד. עכשיו, החלק של האנשים שהוא מרמה הוא בין 5-8%. בוא נגיד 10% מכלל התביעות. 90% זה מצבים אמיתיים. אבל אנחנו יודעים היום, ואנחנו יכולים להעביר מסר לאנשים שצופים בנו היום, ולהגיד להם, אף פעם אל תתייאשו. אף פעם אל תקבלו את ההחלטה של חברת הביטוח כמובנת מאליו. אוקיי. תמיד חברת הביטוח תחפש איך לא לשלם, ואתם מהצד השני תמיד צריכים להסתכל איך חברת הביטוח תביא לכם את הכסף. זה המשחק. כמה תביעות חברת הביטוח דוחה? כמה הם מצליחים לא לשלם? יש נתון כזה? יש איזשהו נתון שקראתי, שאני לא זוכר את המספרים בצורה מדויקת, אבל זה מעל לחצי. מעל לחצי? מעל לחצי. למרות שרק 10% או 8% מתחזים, מעל לחצי הם לא משלמים. עכשיו, יש להם המון שיטות איך לא לשלם. למשל? קודם כל הם באים ואומרים, תקשיב, שאתה חתמת על הצהרת הבריאות, רימית ושיקרת אותנו. למה? כי אתה לא ייצרת, בוא ניתן לצופים שלנו איזושהי דוגמה. היה בן אדם שהייתה לו בעיה בגב שהוא הצטרף לביטוח סיעודי, ולאחת מחברות הביטוח היה שאלון לא ברור. טוב, קרה המקרה הסיעודי, שהוא קרה אגב מקרה של מחלת הסרטן, לא עלינו, שהוא לא יכל ללכת ושברח לו פיפי. מה אמרה חברת הביטוח? לא מגיע לך כסף. למה לא מגיע לך כסף? אם היינו יודעים שהיו לך בעיות בגב, לא היינו מקבלים אותך לביטוח.
בסוף התיק הזה יסתיים עם כסף ועם הרבה מאוד כסף. שזו אמירה מאוד מכוערת. לא אמרת לנו את האמת בזמנו. קודם כל, התפקיד שלי כאיש מקצוע וכאיש שמכיר את האותיות הקטנות של חברת הביטוח, זה להסתכל בהצהרת הבריאות, להסתכל בתנאי הפוליסה ולמצוא את הדרך ללקוח כדי לקבל את הכסף. הרבה מאוד פעמים יש לחברות הביטוח פרשנויות או דברים שאפשר בהליך משפטי לזכות בכסף. אוקיי, אני מתכוון גם לא לשלם לך. תודה רבה, עורך הדין אייל פייפר, על הרעיון הפרטי הזה. תודה רבה.